מזמור כף א', למנצח מזמור לדוד. אדוני, בעוזך ישמח מלך, ובשועתך מייגל מאוד. תאוות ליבו נתת לו, וארשת שפתיו בל מנעת סלע. כי תקדמנו ברכות טוב, תשית לראשו עטרת פז. חיים שאל ממך נתת לו, אורך ימים עולם ועד. גדול כבודו בשועתך, הוד והדר תשווה עליו. כי תשיתהו ברכות לעד, תחדהו בשמחה את פניך. כי המלך בוטח באדוני, ובחסד עליון בל ימות. תמצא ירך לכל אויביך, ימינך תמצא שונאיך. תשיתמו כתנור אש לעת פניך, אדוני באפו יבלעם ותאכלם אש. פריימו מארץ תאבד, וזרעם מבני אדם. כי נטו עליך רעה, חשבו מזימה בל יוכלו. כי תשיתמו שכם, ומטריך תכונן על פניהם. רומה אדוני בעוזך, נשירה ונזמרה גבורתך.